לנשות ישראל היקרות העומדות המשמע ארצנו, יש שמוטרדים עתה. אבל באמת, בגלל הכניסה הקרקעית וכו', אבל באמת אין להיות מוטרד, זה לומדים בכיתה א', שמה שריבונו שלנו מצווה עלינו לעשות, אנחנו עושים, ואנחנו בטוחים בקדוש ברוך הוא, שהוא יודע בדיוק מה הוא מצווה עלינו, ואנחנו לא מתחילים לפחוד ולרעוד. מה השם אמר לאברהם אבינו, לך לך, הוא לא שאל שאלות, הוא הלך. והיא מה? השם המציא, הוא אמר לו, תעזוב את הכל, עזב. השם ציווה ללכת את יצרק, הלך. ברוך השם, זה נגמר טוב, אברהם אבינו, הלך. לא שואלים שאלות. לפעמים, כן נעים, לא נעים, הריון, כן, לידה, כן, הנקה, כן, נישואים, כן, גידול ילדים, כן. אנחנו מצווים, אנחנו עושים כמיטב יכולתנו. אחד המרבה, אחד הממעיט, בלבד שיכוון ליבו לשמיים. אדם אחד עושה דברים גדולים, אדם אחד עושה דברים יותר קטנים, אבל מה שנמדד, זה המאמץ האנושי. לכן, חזקו ואמצו, השם יברך אתכם, תודה רבה לכם, על עמידתכם, האיתנה, שלום, חזק.